היי לכולם, בוקר טוב. אנחנו בתקופה כזאת שוב של מסכים, ועם כל הקושי שבדבר, אני רוצה לאחל לכולם שנדע כמובן ימים שקטים. החלטתי לעשות לכם מספר תרגילים שתוכלו למצוא את עצמכם גם אם אתם בממ"ד וגם אם אתם ככה בבית, עם הילדים, בתוך כל הבלגן הזה לקחת רגע כמה דקות לעצמכם ולעשות את הסדרות האלה, וזה רק יכול לעשות טוב. אז אנחנו נתחיל. אז אנחנו מתחילים רגע עם עבודת רגליים, לקחת כיסא, לשבת, לא עד הסוף, לא להישען, אלא להיות עם גב זקוף. אנחנו רק נתחיל להרים רגל אחת, כפופה, ולהוריד. ולהרים ולהוריד. להרים מספר פעמים כאלה. אחרי שעשינו לפחות 10 פעמים שהרמנו רגל כפופה, אנחנו מיישרים ומכופפים. ליישר את הרגל, לכפוף. ליישר, לכפוף, ליישר, להישאר ברגל ישרה, מפה להרים אותה ישרה, למעלה ולמטה. רגל עולה ויורדת, גב ישר. אפשר להניח את הידיים אחת מעל השנייה, אפשר לשים את הידיים משני צידי הכיסא, ואז זה מאפשר עוד יותר לדחוף את החזה קדימה ולשמור את הגב ישר. אנחנו יכולים פה לקחת 4 סיבובים לכל צד ולצד השני, ולחזור חזרה ולעשות את זה עם הרגל השנייה. עבודה מצוינת לארבע ראשי, לאיליות סואס, שמחבר לנו בין הבטן לירך, יופי של עבודה. ניקח רגע זמן לידיים, ניתן רגע לרגליים לנוח, נפתח את הידיים לצדדים, ניישר אותם, ונתחיל רק להחזיק אותם. אפשר לעשות את זה עם משקולות, אפשר גם בלי, אם אין משקולות, פחיות שנורים ככה טובות, עובדות מאוד מאוד יפה גם, לפחות של 500 גרם. ואנחנו מתחילים מפה רק לעשות תנועות של רוטציה בכתף, פנימה והחוצה, פנימה והחוצה, כמה כאלה, כל הזמן לדאוג לגב ישר. שימו לב שכפות הרגליים ברוחב הגן, ברכיים פתוחות, ממש יש שם כל השרשרת המפרקית, סול, ברך, ירך באותו קו. ואנחנו רק מסובבים את הידיים, שומרים על הקו ישר, קודקוד לתקרה, ומפה נתחיל קצת להרים את הידיים, up, down, למעלה, למטה, למעלה, למטה, קטנים. אפשר לעשות את זה ככה בהפרדה, יד יד עולה ויורדת, אוקיי? אז רק תנועות כאלה. מפה נפתח את הידיים קדימה, אז פעם נראית פנים כף היד ופעם נראית גב כף היד. כל הזמן הזה לנסות להחזיק את הידיים באוויר בקו הכתפיים, שורש כף היד, מרפק וכתף באותו קו. אוקיי? פלקס בכפות הידיים ואנחנו דוחפים את הידיים לצדדים. אותו דבר אפשר לעשות גם למטה, לכיוון הרצפה. קטנים, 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 קטנים. לאגרף את כפות הידיים, רק תנועות של אגרופים מצידה. חזק, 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 חזק. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. בדיוק, ורק סיבובים עכשיו גדולים של הידיים לצד אחד, כשהידיים מוגרפות, ולצד השני. אם אתם תעשו את זה מספיק זמן, תרגישו את זה מעולה. אוקיי? ממש ממש טוב בזרועות, גם בלי משקל, גם בלי להחזיק משקולות. שימו לב את שני התרגילים האחרונים שעשינו גם לידיים וגם לרגליים, אפשר גם לעשות כמובן בעמידה, אוקיי? גם את זה וגם את התנועה הזאת. כמובן שמבחינת הרגליים עבודה יותר של שיווי משקל שאנחנו בעמידה. יש לנו את הכיסא איתנו, אנחנו לוקחים את הכיסא ושמים אותו ככה במקביל למזרן שיש לנו. אנחנו לוקחים את הברידג', שתי הרגליים נמצאות על המושב של הכיסא. אני נתחיל דווקא מהחלק המאתגר יותר, ידיים לצדי הגוף, ניקח אוויר ונשאפה, נתחיל להרים אגן למעלה, ולאט לאט נוריד חוליה, חוליה, חוליה. ושוב, נרים אגן למעלה, מפה אפשר להישאר, להרים רגל ולהוריד, להרים רגל, כל הזמן לשמור את האגן גבוה, להרים, להוריד, להרים, להוריד, נשאר פה. אפשר כמובן ליפט אנד לואר, רגל עולה ויורדת. אותו דבר עם הרגל השנייה, להוריד רגל בפלקס, להרים אותה בפוינט, להחזיר בחזרה, לשמור את האגן גבוה מקובץ, לחזור בחזרה. למי שזה מאוד קשה עם הכיסא, יכול להוריד את כפות הרגליים לרצפה
ולעשות בדיוק את אותו הדבר. אתם מכירים את התרגיל הזה, בדיוק אותו דבר, גם פה עם כל הסדרה שעשינו, רגל עולה למעלה, מגיעה עד אל הכיסא, היא יורדת לחזרה, בסדר? בצורה הזאת, ונרד לאט, לאט, חוליה, חוליה. שמים את הידיים מתחת לברכיים, עוזרים לעצמנו לעלות, וזאת סדרת בטן. אז אנחנו שמים את הידיים בקו הברכיים, לוקחים לאט לאט אוויר ובנשיפה יורדים חוליה, חוליה, נשארים פה סטטי, גב עגול, עוזבים את הידיים, נשארים באוויר עם הידיים. מחזיקים פה 20 שניות אם זה אפשרי. ראינו שזה אפשרי, יורדים עוד קומה. ידיים עכשיו מתחת לברכיים, ויורדים עוד קומה, ואז עוזבים, ונשארים פה גם 20 שניות. ממשיכים את זה לעוד קומה למטה, ויורדים עוד טיפה. משאירים את הידיים. אפשר פה ככה לעשות את זה אפילו גם עם הילדים, ולעשות תחרות כזאת ביניכם. זה אחלה של דבר, אחלה תרגיל נפלא ונהדר, ולאט לאט לחזור בחזרה ולהתחיל את זה שוב. הסטטיות הזאת מאפשרת עבודה מאוד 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 חזקה וטובה. זהו להיום, בסדר? אנחנו כמובן נשלח עוד ועוד דברים. אני מקווה שאני אוכל לראות אתכם ממש בקרוב. אוהבת, מתגעגעת, מחכה לראות אתכם בסטודיו. אתם מוזמנים כמובן לראות את עוד שיעורים, בנוסף לתרגילים שנתתי לכם היום, עוד שיעורים בערוץ שלי של היוטיוב, עוד מתקופת הקורונה והמלחמה. אז אתם ממש מוזמנים גם להסתכל שם. קורין עכשיו תשלח לכם את זה עם הקישור, ותוכלו לראות ממש את הערוץ של הסטודיו ביוטיוב. אז שיהיה לנו ימים שקטים, שיעברו לנו ימים שקטים, געגועים רבים, אוהבת את כולכם.